אנחנו עוברים לנושא אחר. היום, יום השנה ה-68 לכניעת גרמניה הנאצית בריימס לבעלות הברית. קנייה שתחזור על עצמה יום למחרת כדי לשכך את כבודה של ברית המועצות, וכעת, ויכוח סוער בשוויץ בין היסטוריונים מכובדים, האם המדינה נייטרלית אז, וכמו שכבר נאמר, נייטרלית, אבל נייטרלית לטובת מי? הסגירה לנאצים עשרות אלפי יהודים שביקשו במקלט, או רק כמה אלפים? שרגע אילם מדווח מציריך. בשוויץ פרץ בעת האחרונה שוב ויכוח על יחסה של רפובליקת האלפים והבנקים כלפי פליטים יהודיים בתקופה הנאצית. את הסיבוב הנוכחי הציג דווקא צייד הנאצים היהודי המפורסם סרש קלאספלד, בעלה של באטה. הוא טען לפני כמה שבועות שמספר הפליטים היהודים שהשלטונות השוויצים סרבו להכניסם ושלחו אותם למוות בטוח בידי הנאצים נמוך בהרבה ממה שקבעה ועדת ההיסטוריונים הבינלאומית בהשתתפות היסטוריונים יהודים רבים בעלי שם עולמי כמו הישראלי פרופסור שאול פרידלנדר. הוועדה טענה שמספר מסורבי הכניסה היהודים היה יותר מ-24,000 ואילו קלאספלד קורא שהיו רק 3,000. לכולם ברור שגם 3,000 זה 3,000 יותר מדי. הנקודה העיקרית היא שלטענת מבקרי ועדת ההיסטוריונים יש כאן הוכחה נוספת שעבודתה של הוועדה לא הייתה מקצועית. לפני כמה ימים, בכינוס אקדמי שדן בסוגיה, הודע למעשה בטעות אחד מחברי הוועדה, פרופסור גאו קרייס, אבל מתוך ניסיון לטיוח גס. קרייס טען שבשום מקום לא נקבע הוועדה במספר מדויק, והמספרים שפרסמה התייחסו לכל הפליטים שסורבו ולא רק ליהודים. ואולם בדיקה של פרסומי ועדת ההיסטוריונים מוכיחה שטיעונו של קרייס אינו עומד בשום מבחן. וסביר לכן להניח שהלחץ יגבר על המסקנות והממצאים של הוועדה שהיו אמורים להיות לכאורה גרסה סופית של ההיסטוריה. הוועדה התחמקה למשל מלטפל בתפקודם הבעייתי של כמה ממנהיגי הקהילה היהודית בעניין סגירת השערים בפני הפליטים היהודים. כאן שרגע אלעם, ציריך.